מסתכלת לכוכבים, כל הזיכרונות כאן במחשבתי, לא יודעת מי אני יותר. הלילה רק כוכב צריכה כדי לבקש עוד משלה. מה חשבת לעצמך? אני רק ניסיתי להפתיע אותך. או, ברצינות? אני ממש מודה לך. אתה יודע כמה אני אוהבת להיות ככה במרכז כל העניינים. אה, ממש לא יאמן. את שוב כועסת עליי. למה תמיד הופכת את המצב לכל כך מסובך? לפעמים אני מרגישה כאילו אתה לא מכיר אותי בכלל. אה? אה?